פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. מיד עם צאת יום הכיפורים מתברר שיש בתל אביב רק דתיים. מצד אחד יש יהודים שגרים בתל אביב ורוצים להתפלל בכיכר בגלל האמונה שלהם, ומצד שני יש שם גם יהודים דתיים שהדת הסובלנית שלהם גרמה להם לצאת לכיכר ולא לאפשר ליהודים שרוצים להתפלל שם לעשות זאת. אז נכון, אתם חושבים עכשיו שאני מתכוון להאשים את היהודים מהסוג השני בשנאה עצמית או באנטישמיות? אז זהו שלא, לא רק שאני לא כועס עליהם, הם אפילו גרמו לי לחייך במוצאי יום כיפור. למה? פשוט מאוד. לפני לא מעט שנים, בתוכנית רדיו פופולרית, היה נהוג להזמין מדי יום חמישי סקר מקצועי שעסק בנושאים שעל סדר היום. ואך טבעי היה שלפני יום כיפור, הסקר עסק בשאלה כמה יהודים במדינת ישראל נוהגים לצום ביום הכיפורים. כשעורך הסקר הציג את התוצאות והתברר ש86% מדווחים שהם צמים בכיפור באופן כזה או אחר, מגישת התוכנית התערבה וטענה שהסקר איננו נכון. אני מתפלא עלייך, אמר לאיש הסקרים, אני מופיע אצלך בתוכנית כבר שנים. מעולם לא קראתי תיגר על המקצועיות שלי. מה קרה הפעם? פשוט מאוד, אמרה לו המגישה, הפעם אני יודעת שאתה טועה. תגיד, אם 100% מהחברים שלי לא צמים בכיפור, אז איך קבעת ש86% כן צמים, ואתה עוד רוצה שאני אסכים עם כזה סקר מגמתי? יש לי הסבר לתופעה, אמר לאיש הסקרים. אם בסקר יתברר ש86% כן צמים, וכל החברים שלך לא צמים, אז אולי יכול להיות שכל החברים שלך נמנים על 14% שלא צמים בכיפור, כי אם כן, אולי כדאי שתגווני מעט את החברים שלך. הבנתם, חברים, איך זה קשור לתפילת יום הכיפורים בדיזנגוף? אז ככה, אין לי ספק שכל מי שהיה בכיכר דיזנגוף ביום כיפור הוא אידיאליסט. כולם ידעו שלא יהיה שם רגוע, ואם הם בכל זאת הגיעו, זה בגלל שהם אנשים עם אידיאלים. מצד אחד היו שם אנשים שהאידיאל שלהם זה שתהיה תפילה המונית במרכז תל אביב. מצד שני היו שם אנשים שהאידיאל שלהם זה שהיא לא תהיה. עכשיו תסתכלו בתמונות, תגידו, מי הרוב? כמה באו להתפלל וכמה באו להפריע לאלה שמתפללים? אם תספרו תגלו שהמתפללים נמנים על ה86% שצמים בכיפור והמפריעים על ה14%. אז למה לכעוס? הרי רק בזכותם אנחנו יודעים שרוב עם ישראל הוא בצד של ה86%, וזו ללא ספק בשורה טובה מאוד להתחיל איתה את השנה. אז למה לכעוס? וחוץ מזה, לגבי ה14% שבאו להפריע, יש עוד סיבה לא לכעוס, והיא קשורה לחג הסוכות שמגיע 4 ימים בלבד אחרי התפילה שלה הם ניסו להפריע בדיזנגוף. שאלתם את עצמכם, למה אנחנו יוצאים מהבית לסוכה בחג הזה, עד שיש חג שאפשר לאכול בלי לחשוש מחמץ כמו בפסח, ולישון בו כמו שצריך, לא כמו בשבועות, דווקא בחג כזה לצאת מהבית? והתשובה פשוטה. במאמר שהכותרת שלו היא יהודי העולם נכנעים להתבוללות, התפרסמו נתונים על ממדי ההתבוללות של יהודי התפוצות. על פי המאמר, בקהילות רבות בעולם אחוז ההתבוללות כבר חצה את רף 70% של הצעירים היהודים שמפנים עורף ליהדות. ברוסיה 75% נישאים בנישואי תערובת, בגרמניה 60% נישאים עם לא יהודים, בצרפת 40% התבוללות ובאנגליה 30%, כשבארצות הברית מדובר על 58%. מה שמעניין הוא שאצל יהודי ארצות הברית אחוז המתבוללים בקרב הישראלים שהיגרו לשם גבוה יותר ועומד על כ-75%. איך זה קורה? ובכן חברים, לדעת אלו שמתמודדים עם התופעה ומנסים לצמצם אותה, יש לכך הסבר ברור. לדעתם, ואני מצטט, כשהזיקה ליהדות חלשה ולא תופסת מקום חשוב בעולמם של הצעירים, הדרך להתבוללות קצרה, אך כשהיהדות היא חלק בלתי נפרד מדרך החיים, הם אומרים, הם לא ייתנו לעצמם להתבולל. עכשיו, יותר ברור למה אנחנו יוצאים לסוכה בחג הסוכות? כדי ללמד איך נלחמים בהתבוללות. אנחנו יוצאים בחג הסוכות מהבית לסוכה, כדי להראות שאנחנו נשארים יהודים גם מחוץ לבית ולא רק בתוכו, שאנחנו נותרים נאמנים לעם ישראל, לא רק בגלל שאנחנו גרים בארץ או כי נולדנו יהודים, אלא אפילו בגלות, שאנחנו לא מתבוללים, לא בגלל שאומות העולם לא רוצות בנו,
אלא בגלל שאנחנו גאים להיות יהודים. אנחנו יוצאים לסוכה כדי לזכור שכדי לא להיעלם מעל במת ההיסטוריה כמו אימפריות אחרות, נדרשים בני האומה לשאול את עצמם האם הם גאים במסורת שלהם או מתביישים בה. האם הם יהודים רק בגלל שהם נולדו כאלה, או שהם יהודים שיוצקים תוכן יהודי ליהדות שלהם. כי אם הם רק נולדו כאלה והם עדיין לא התבוללו, זה רק כי הם גרים בארץ ולא בחול. זה רק כי הם יהודים רק בבית ולא בסוכה. בחג הסוכות אנחנו לומדים שכדי להישאר יהודי לא מספיק להיוולד יהודי, ושהעובדה שלא התבוללנו רק כי אנחנו חיים בארץ היא לא מספיקה. לכן, כדי להוכיח לעצמנו שאנחנו באמת כאלה, אנחנו צריכים לצאת לסוכה, אבל בעיקר לחזור ממנה. אם חזרנו ולא התבוללנו, זה רק בגלל שאנחנו גאים במסורת שלנו, ולא מתביישים בייחודיות שלנו, ובגלל זה אנחנו לא רק יושבים בסוכה בחג הסוכות, אלא אנחנו אפילו מקשטים אותה. למה? כדי להצעיר שבזכותה אנחנו לא נהיה חלק מהסטטיסטיקה של ההתבוללות. עכשיו חברים, תשאלו את עצמכם, אם כשהזיקה ליהדות חלשה ולא תופסת מקום חשוב בעולמם של הצעירים, הדרך להתבוללות קצרה, אך כשהיהדות היא חלק בלתי נפרד מדרך החיים, הם לא ייתנו לעצמם להתבולל כפי שמופיע במאמר. תחשבו אתם מי מאלה שהיו ביום כיפור בכיכר דיזנגוף נמצאים בקבוצת סיכון גדולה יותר. אלה שבאו להתפלל בכיכר העיר, או אלה שבאו להפריע להם. לכן לא צריך לכעוס, כי אם הקבוצה שהפריעה קטנה יותר, זו ההוכחה החותכת שלמרות הכל, עם ישראל חי. ועוד נקודה לסיום, בהפטרה שנקרא בחג הסוכות, מתאר הנביא מה יעשו הגויים שישארו לאחר מלחמת גוג ומגוג, וכך הוא כותב. והיה כל הנותר מכל הגויים הבאים על ירושלים, ועלו מדי שנה בשנה להשתחוות למלך השם צבאות ולחוג את חג הסוכות. אז תגידו אתם, לאן יעלו הגויים? לכיכר דיזנגוף או לירושלים? את זה בעזרת השם נחיה ונראה. חג שמח. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.